טוב חבר'ה, בוקר טוב. תסתכלו איפה אנחנו נמצאים. מתחילים את הטיול שלנו בסבבי בבי. תראו איזה חבילה של חבר'ה, חשמלי וכזה. הנה רואי, איזה יופי, אה חברים? קובי פה, ורואי פה, ומיכה התותח פה, וכולם פה. קצת מדבר. תראו איזה נופים. איזה נופים. איזה נופים. קובי, תעבור ברייס טיפה. הנה קובי התחיל, קובי התחיל. טוב אז חבר'ה, לאיפה אנחנו מתכוונים לנו להגיע? למר סבא. מקווה בלי כל מיני בעיות. רועי חזר לשורות. רואי חזר לשורות, רואים דיריקציה שלא יתהפך לנו הכלי עכשיו, השם ישמע. אתה ארבע על ארבע?
חכה דקה. חכה דקה אחי. יאללה, הוא לא יתהפך. קחו, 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 קחו. רגע. אתה יושב עליה, לא? או. אני מה... זהו, זהו, תשתה, אתה עולה את זה. אסי, בוא, בוא. בעדינות, אתה לא עושה את השטויות האלה. תבחר לך מסלול נכון ותיסע. אה? אנחנו על האמצע, לא? על הימין, על הימין אתה הולך. על הימין, על הימין, על הימין. אתה רואה? על הימין. ואז אתה פורק, אתה מבין? הבנת? ראית? אתה מראש בחרת, נכון? הימין. כמה שפחות... טיול מאתגר. אתה נצמד לימין, אחי. מראש... אתה נצמד מראש לימין, למה שמה זה ואדי. כן, אסי, כן. אסי! אסי! וואו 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 איזה יופי, אה חברים? פה עוד לא היינו, פה עוד לא היינו, ואיזה חבורה. בטוח אחרי היום משהו עם הרכיבה. אני על ההתחלה אני רואה את זה. איך קובי? איזה מקום, אחי? מקום מטורף. רק מה, תקשיב לי, שמור על צוללה. אתה קולט מה קורה פה? בעדינות, אחי. אורן גפרה, עוד פעם לא באת, אתה רואה? אתה רואה מה אתה מפסיד? אתה מבין? אל תגיד לא קראנו ולא דיברנו. אפילו קיבלת הזמנה בדואר, כמו פעם. כולל יונים. גם אתה, עומר קפרונה.
ממש מדבר, זה מגניב. טוב, קודי, טוב. פתאום נהיה לברקס קדמי, אחי. הכל מסתדר לבד. הכל מן הלאה. Были חבר'ה, אבל אנחנו פעם ראשונה בחשמלי במרסבא. בכלל, בחשמלי לא נראה לי שמישהו היה בחשמלי במרסבא. איפה תראו דבר כזה, לחיית כמו? איפה תראו דבר כזה? אה, קובי? איך המקום? קלטת? כן. אחי, איפה תראה דבר כזה? מה? איפה תראה דבר כזה? נורא. וואו, אחי, וואו. בשום מקום.
תראו את המקום, חבר'ה. עוד מעט, אחי, תן לצלם. לפני התמונות. וואו. פשוט. וואו. מרסה בחבר'ה. מדהים. תראו איזה יופי, חבר'ה, תראו מה הולך פה. וואו, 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 איך עשו הכל שלא התקפו מ... מדהים, פשוט מדהים, מדהים. חבל לך על הזמן, אחי, חבל לך על הזמן. מדהים, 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 טוב, צריך לעלות חזרה, לעשות קצת תמונות, נעשה קצת תמונות.